זה יהיה בעד החסינות? אני מניח שכן. או לפחות לא להתנגד לה. אני מניח שכן. זה די בלתי נתפס. בגלל זה התנגדתי. נשאלת השאלה אם גבאי באמת היה מוכן לבוא רק לכמה חודשים, מסכן את כל היוקרה הציבורית שלו בשביל להגיע רק עד הנקודה ההיא של כתב אישום, אם יהיה כזה. עסקה שלא יצאה בסופו של דבר לפועל, ורינה מצליח, אנחנו שוב במערכת בחירות, ושוב צריכים להתייחס למה שהפוליטיקאים אומרים, רק כדי שיום אחר כך הם יהפכו את העניין ויאמרו שזה לא חייב אותם. אם הם לא יעשו את זה, אז אנחנו נאבד את ההרגלים שלך. אבל את מביאה אמירה מפתיעה, מחדירה לשיח את המילים ממשלת אחדות דווקא מצד הליכוד. באמת אמירה מפתיע. אני לא יודעת עד כמה היא אדם ומתואמת עם ראש הממשלה. אבל צחי הנגבי אומר היום באולפן פגישת העיתונות, אני מציע לבני גנץ לא לשלול את נתניהו, לא לתקוף אותו אישית, כי אחרי הבחירות יכול להיות שנקים ממשלת אחדות. אז אני אומרת לו, ונתניהו רוצה את זה? הוא אומר, כן, בוא נשמע אותו ועד אני אגיד על זה עוד מילה אחת ברשותך. אתם לא פסלתם אישיות, גנץ? לא, מעולם לא פסלנו אותו אישית. ברור. אנחנו אמרנו שהוא שמאל, חלש, אבל לא פסלנו ישיבה איתו. עכשיו, גם ראש הממשלה אמר, אנחנו עושים ממשלת ימין, ועל בסיסה נקרא לממשלה רחבה. כן, ואחר כך הוא אומר שגם נתניהו רוצה ממשלת אחדות. תראי, זה מעניין שנתניהו מפחד מהמתקפות נגדו, כי במערכת הבחירות הזאת הוא מנסה למתן את האש נגדו, בהבטחה שאולי תהיה ממשלת אחדות אחרי הבחירות, ואולי באמת מתכנן את זה, לך ידידי. כן, אז באמת אנחנו נשמע גם את ההתייחסות של אביגדור ליברמן לעניין הזה, אבל הארכת את הפתיל, אנחנו יודעים, אז עוד קצת אנחנו רוצים רק להתייחס לחדשות האלה בעקבות האזהרה האמריקנית. נסראללה מאיים הלילה, לא נהסס להשתמש בטילים המדויקים שלנו אם ישראל תתקוף מטרות בלבנון. מזכ"ל חיזבאללה אומר כי לארגונו...